היום במדע בבית נגרום לידיים להרגיש כאילו הם חסרות משקל כמו שאתם בחלל החיצון. שלום, היום נמצאות איתי שרון ודניאלה, שלום לכן. שלום. מי רוצה להרגיש כאילו הידיים שלה חסרות משקל? אני. אני, יופי. אז בואי, דניאלה, תעמדי מאחורי שרון. עומדים אחד מאחורי השני, את מחזיקה לה את הידיים חזק חזק, ומה שאת צריכה לעשות, שרון, זה לנסות לפתוח את הידיים בכל הכוח שלה, במשך 45 שניות. את מוכנה? ועכשיו, העיקרון של הניסוי הזה, שהמוח מרגיש דברים באופן יחסי. אנחנו נגרום לו הידיים שלו להרגיש אילו הן מאוד מאוד כבדות, ואז אנחנו נעזוב. ואז באופן יחסי הוא ירגיש עכשיו שהן מאוד מאוד קלות, כאילו הן רחפות באוויר. עוד 10 שניות, 10, 9, 8, 7, 6, לא ל... 4, 3, 2, 1, תזבי אותה. מה הרגשת? שהידיים שלי הם עלו למעלה. הרגשת כאילו הם חסרות משקל? כן, בקלות. יפה מאוד, תנסו את זה בבית.